סתם. תזכור מה שאמרתי לך! תרשום את המספר של האוטו שלהם! אם את לא יורדת, תביא לי משהו לזרוק! אני עוד לא בטוחה. מה זה? מה? קורסה. איזה קורסה? זאת שכאן, סבא. זאת קורסה, קניתי אותה. מאיפה יש לך כסף? מהטוטו, זכיתי בכמה שקלים. לא כמה שקלים, זה 5,000 שקל. כתוב שמשכתי 5,000 שקל. נו, זה בטח הצ'ק שנתת לסטיגי באחשים. אבל היא החזירה אותו, לא? אתה שואל או אומר? אני לא יודע, אמרה שהיא לא רוצה אותו, אז הייתי בטוח שהיא קראה אותו. אולי התכוונה קראה במובן של פדתה הזאת. איזה שטויות, אני החזרתי את הצ'ק הזה. את לא מבינה שאפשר להוכיח בשניות שפדית אותו? לפחות שקרה במשהו שאי אפשר לבדוק. ראינו את הדף חשבון, הצ'ק הזה נפדה. אפילו תום בעצמו אמר שאת שקרנית מגעילה. מה? טוב, די בנות, תרגעו, מילי. טוב, אני לא נשארת פה. טוב, ביי. ביי. לאן תלכי? אני לא יודעת ולא אכפת לי, אני אמצא מספרה אחרת. טוב, בבקשה, את משוחררת, רק קודם תחזירי לי את 3,340 שקלים שאת חייבת לי מהקנסות. איך אני יכולה לכסות את החוב הזה? בכסף? אין לי כסף. אז תעבדי, תשלמי. לא רוצה לעבוד פה. תרשמי לי רשימת מטלות שאני יכולה לעשות לכסות את החוב הזה, ואני... מחר. לא מחר, טוב, עכשיו. מחר, כי יש לנו עכשיו משחק, צריך לעודד את טומי. אני מאמינה איזה השפלה. חכי, אנחנו עוד נפטר את השומר הזה. לא להכניס אותי ליציאה של המכובדי? אותי? שהקרבתי בעל בשביל המועדון החורבן הזה? תגיד לי, אכפת לך? לא חושבים ששכחתם מישהו? אני לא רשום. אתה לא רואה שאני מדבר עם שלייפר? אני רואה שאני לא רשום. כי אתה לא פותח. מה זאת אומרת אני לא פותח? אנחנו לא מעוניינים שתפתח, שר. אתה על הספסל, פדידה. אני תמיד פותח. לא היום. למה סער לא משחק? לא מספיק שאתה מאחר, אתה גם מתערב? אני בטוחה שהקבוצה תסתדר היום יפה מאוד גם בלעדי שר. אני לא כל כך בטוח. שב אני בשב. מצטערת, שר, אבל יש לך בעיית משמעת. צריך את פדידה, צריך אותו, אי אפשר ככה. טוב, חבר'ה, אני מאוד מעריכה את האווירה החברתית והקבוצתית הזאת, אבל זה לא נושא לוויכוח. בהצלחה לכולם. רגע, אני לא מבין למה סער לא משחק. עובד, יש לי דז'ה וו. גם לי. כל הבוקר הזה כאב לי. חבר'ה, שר יחזק את כולנו מהספסל, בהצלחה לכולם. תודה. מה? מה עכשיו? פדידה.
קדימה. ג'ינג'י. דינה, בבקשה. בוא לפה, בוא. מה היא רוצה ממך זה? תגיד לי. לא יודע מה היא רוצה. היא משגעת אותי. אולי נדבר עם איציק. איציק סמרטוט. עזוב אותך מאיציק סמרטוט. מה אתה מסתכל עליי? מי מסתכל עליי? אל תעצבן אותי, שלייפר. מה תוציא עליי את החרא שלך? אל תוציא את החרא על אף אחד. אתה רוצה להסביר למה אני לא פותח היום? מה, אני לא בכושר, מה הבעיה? הבנתי שאתמול הייתה לך הפרעת משמעת. איזה הפרעת משמעת הייתה לי אתמול? לא יודע, זה גם לא ענייני. תמיד פותח, ובטח שבמשחק בית. מי אתם חושבים שיפקיע את הגול הזה? טוקו? אני יכול בפנדלים. די אתה גם כן. תעביר את הסרט הקפטן לשלייפר, הוא מחליף אותך היום. קדימה, קדימה, נו. שלייפר. נו. מה אתה נותן לי? הלאה. בואו לפה כולם. הלאה, תתיישרו. תעלו כמו חבורה של גברים. שחקו אחד בשביל כולם וכולם בשביל אחד. תביאו את הנקודות. הלאה, שימו ידיים. שלנו ים, שימו ידיים. הלאה, שיהיה בהצלחה. הלאה, בהצלחה. הלאה. מה הבעיה, פדנך? יאללה, בוא תעלה בתור מחליף, לא בעיה. אין שום בעיה. שום בעיה בכלל. אנחנו פותחים את השידור באצטדיון בירושלים, המשחק הראשון של הכוח עם המאמן החדש והבעלים החדשים, ואין משחק יותר מתאים מאשר הכוח מול בני נצרת. תמיד טעון, תמיד מעניין. בקיצור, יום יפה כאן בירושלים, ואנחנו רק רוצים ומקווים שגם המשחק יהיה מענה ויפה, לפחות כמו מזג האוויר. זוז ממני, לך! קש, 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 קש. זה קטעים, אתה רואה שם את ליאן עם המיקרופון? זה קטעים ששדרניתי והדיקציה שלו. נכון כדורגל משחקים עם הרגל? נו. אז למה כדורעף לא משחקים עם האף? תגידי, את מוכנה להחביא את זה אצלך בבקשה? במנהיק. תודה רבה. שם. לא. קש, קש, קש. אין בעיה שלי, אני אשמוך על זה. היי! למה פרדיטה לא פותח? איפה שם פרדיטה? שריקת הפתיחה של השופט ברק אהרון, והנה יוצא לו לדרך המשחק הטעון והחם הזה בין הכוח ירושלים לבני נצרת. הכדור במרכז המגרש אצל עובד חוויה. עובד חוויה ימינה לשלייפר. עדיין שלייפר, מתקדם, מוסר לצימבלר. צימבלר מאבד את הכדור לחוץ, וזה יהיה כדור חוץ לטובת בני נצרת. אנואר סעיד בועט, ועובד חוויה מרחיק לקרן. קרן ראשונה לבני נצרת, פתיחה בהחלט חזקה. יחסית פתיחה חזקה, אליף. למה שר לא משחק? תניחי לי טוב. תגידי לחברה שלך מיטל שתכניס אותו. מה, מי כואב לך? אני לא מדברת איתך. מה, אני רציתי רק לעזור. תודה רבה באמת. אל תהי כפייה טובה, גם לי הרביצו. תן לי על מקייס. אני מבקש ממך להתעסק עם הארס הזה. נדמה לי שיש שם איזו התקהלות ביציע המערבי. האוהדים תוהים מדוע שר פדידה לא פותח בהרכב. אולי הוא פצוע, דובי? אולי זאת הפגנת שרירים של צחי לוי שמנסה להראות שהוא הבעל הבית בקבוצה. איך אנחנו לא ביציע הכבוד, איך? בגללך. אז אולי תתקשר לחברה שלך מיטל שתעשה משהו. מה זאת אומרת? שתכניס הצעה. יש ביבי, אני ממש, אבל ממש מאוכזבת ממך. ירושלים, אנחנו מירושלים, אנחנו ירושלמים, השיר שלנו רק מתחיל. ירושלים, אנחנו מירושלים, אנחנו ירושלמים, השיר שלנו רק מתחיל. ירושלים, אנחנו מירושלים, אנחנו ירושלמים,
השיר שלנו רק מתחיל. ההגנה של הכוח לא מסודרת. עכשיו דן, מתקדם יפה, נכנס לתוך הרחבה, מעביר כדור רוחב מצוין והצלה נהדרת של טוקו. טוקו מציל שער בטוח. גבירותיי ורבותיי, בני נצרת במשחק חוץ נראית הרבה יותר טוב מהכוח ירושלים. הרבה יותר. כנראה שחסרונו של סער פדידה אכן משפיע על הקבוצה בכל חלקיה. ההגנה לא מתפקדת, וזו הייתה הזדמנות יוצאת מן הכלל של בני נצרת. הקבוצה האורחת הייתה צריכה להיות עכשיו ליתרון. שוב איבוד כדור של אלמקייס. בני נצרת תצא עכשיו לדרך עם התקפה חדשה, כשהכדור ברגליים של אפיה. Да-да. Опаздываем, молодой человек. Та-дам! Были пробки по дороге из аэропорта. Как дела? Ну, у нас все хорошо. Как наша Беларусь. Ой, я тебе скажу, эти белорусы смешные люди. Юмор специфический, я заметил. Ну так что? Ну, что я тебе скажу? 3 месяца по бескрайним просторам Беларуси. Да, сплошной курорт. Балуешь. Что? Ты знаешь, как они называют Биг Мак? Как они нет. Ну-ка. Что? Биг Мак. Так он Биг Мак. Что делать? Да. אלמקייס מוסר לשלייפר. שלייפר מחפש את אזולאי עם כדור חזק, ושוב איבוד כדור של הכוח ירושלים. Я слышал, ты решил посоревноваться с Романом? Футбола тут нет в этой стране. Тут этот кадур-рыгель. Кадур тут, рыгель тут. Все мимо. Женя подарок. Да, вкус у нее. Давай твое дело. Хорошо. У меня для тебя контракт на продажу. Ты хочешь посмотреть? כנראה שגם הוא לא מרוצה מהיכולת שהקבוצה שלו מציגה. והאמת בצדק. עד כה כמעט 20 דקות בתוך המשחק הזה, ועדיין לא ראינו אפילו מהלך אחד של הכוח ירושלים, שלא נגמר לפני שהתחיל. Да, крокодил. כמו שאומרים, המתחיל במצווה אומרים לו גמור. Пати! Пати! עופר, תנמיך את הטלוויזיה. מקילומטרים אני שומעת את הזיופים שלו. ריטה! יו, מה את עושה כאן? אני עם כל הכיתה פה בקניון. יו, איזה מזל שטוב וכל הטליבן הלכו למשחק. כאלה מגעילות. הכי מגעילות. רוצה משהו לשתות? יש פפסי מקס אחו טרי? אזל, אבל יש מים לחפיפה עם שערות. משהו ממש ממש טוב. ממש טעים. עצבנו אותך היום? איך את תמיד יודעת? תסבירי לי. את יודעת מה זה פרומונים? מה? זה ריחות כאלה שאנשים מפרישים ויש להם מטען גנטי. בקיצור, אני מסריחה. את אמרת. בקיצור, אני עוזבת פה. נשאר לי פה כמה מטלות אחרונות ואני עפה מפה. מעולה. רגע, וטובה החזר כבר את החוזים? נו, אז מה, איך בבית הספר? לא, את כזאת מאפנה. תבקשי ממנה שתחזיר לך את החוזים האלה. אני אבקש. נשאר תושבת כאן. בסדר, אני אבקש. למה את כל כך עצובה? סתם, זה משהו שמילי אמרה מקודם. שטויות, אבל... מה? את זוכרת את הצ'ק הזה שתום נתן לי ואני החזרתי לו? ידעתי שזה יהיה קשור. מה? מה? כלום. מה? בקיצור... מה עם הצ'ק הזה? הוא נתן לי... הם חושבים שמשכתי אותו. מי? לא יודעת מי, הם חושבים. מילי אמרה שהם ראו את התף חשבון ושהם חושבים שמשכתי אותו. מילי ותום, לא יודעת מי. רגע, אבל את לא משכת אותו. אני לא משכתי אותו.
רגע, אני לא יודעת, יש לי הרגשה שאוסקר איכשהו מעורב בזה. הסבא? הסבא, כן, הסבא. רגע, את חושבת שהוא... מה, והוא לא אמר לתום? ועכשיו אתה חושב שאת שיקרת אותו וגנבת לו בכסף? ג'לאל עכשיו עם הכדור במרכז המגרש. עדיין ג'לאל מתקדם לאט לאט לכיוון השער של טוקו. הפעמונים שלך, מה זה התחזקו עכשיו? איך עבר אותו המחבל, איך? עדיין ג'לאל. קח אותו! הנה ג'לאל עובר את השני. ג'לאל מניף את הרגל האימתנית שלו, בועט! והכדור ברשת! 1-0 לבני נצרת, שער יוצא מן הכלל של ג'לאל. האוהדים קוראים למאמן להכניס את פדידה למגרש, הם לוקחים את זה קשה שהוא לא שם, האמת די בצדק. תראה לאן פדידה מסתכל, ישר אליה הבעלים, הגברת אוגניסיאן. מה אתה אומר? קורה פה משהו. אכן חילופי מבטים משמעותיים, אתה חושב שאולי היא אחראית לספסול שלו? האמת, לך תדע, יש לה הרבה כוח, היא לא הציג זלי. מה שצריך לקחת בחשבון, דובי, זה שהבעלים החדשים של כוח ירושלים עדיין לא עשו צעדים משמעותיים לחיזוק הקבוצה. אם אוהדי הכוח חשבו שכבר במשחק הראשון הם יראו תמונה שונה לגמרי, אז עד עכשיו לפחות יש להם סיבה להיות מאוכזבים. המשחק מתחדש עם בעיטת שוער של טוקו. כדור ארוך של טוקו למרכז השדה. שלייפר עולה אבל מפסיד בקרב האווירי הזה לזוהמד. זוהמד מתקדם במרכז. עדיין זוהמד מוצא יפה מאוד את ג'לאל. ג'לאל חזרה לזוהמד. Что это случилось? Куда это смотреть не? Мне нужно, чтобы ты подписал контракт. Ты сам попросил подписать. עבודת הגנה יפה של חביה והכדור יוצא החוצה. בני נצרת ממשיכה בהתקפה. השופט שורק לסיום המחצית הראשונה, 1-0 לאורחים מנצרת, משער יוצא מן הכלל של ג'לאל קסום. ג'לאל קסום כבש בדקה 37 והעלה את הקבוצה שלו ליתרון מוצדק. בהחלט יתרון משמעותי של האורחים על קר הדשא. טוב, ממי, יאללה, אני אחזור לעבוד. את לא רוצה לראות אותו משחק? די כבר עם התום הזה, בסדר? תום, לא מעניין אותי לראות אותו משחק. בן אדם חושב שאני גנבת. זה ממש מציק לך. לא מציק לי, טוב? לא מציק לי. אז אולי תלכי לדבר עם הסבא? אולי את תלכי לדבר עם הסבא? ותבררי מה קרה עם הצ'ק הזה. מתי אני אלך לברר מה עם עכשיו. עכשיו אני עובדת עכשיו. אבל אמרת שתום וכל הלכו למשחק, אז בטח יש לך איזה חצי שעה לברוח. ומאיפה אני יודעת? אולי גם אוסקר במשחק. חוץ מזה, מה אכפת לי? שיחשבו עליהם מה שהם רוצים, זה לא מעניין אותי האנשים האלה בכלל. יאללה, אני הולכת. לאן? אני הולכת לדבר עם הסבא הזה, נו. אבל חשבתי אל תחשבי, ריטה. יאללה, תחזרי לכיתה שלך. בואי אני אחזיר אותך. אני יכולה לחזור לבד. עופר, אני יוצאת ל-20 דקות בערך, בסדר? מקרה אחר. טוב. ריטה! פה. אבל מה זה, אברהם מהרטה מהכוח ירושלים חוטף לאנואר זוהמד. לא למסור, תבעט. עכשיו תום שלייפר עוקף שחקן אחד, עדיין תום שלייפר עוקף גם את השני. יכולת מצוינת של השחקן הזה. שלייפר באגף שמאל מתקדם היטב, יכול עכשיו לבעוט, אבל לא, הוא מעדיף למסור לצימבלר, וצימבלר בועט ומחמיץ. אוי, איזו החמצה של צימבלר. תום שלייפר יכל לגמור את המהלך הזה לבדו, אבל עודף ארגון בהתקפה. למה הוא לא יכול לבעוט? אני שומע, אני בא. בוא נאמר ש45 דקות הראשונות של בית"ר ירושלים לא הסתיימו בצורה מרשימה, אבל יש גם את המחצית השנייה, ומשם השחקנים... שלום. האמת, באת לבקר אותי? לא, אוסקר, אין לי הרבה זמן. אני באתי לברר מה קרה עם הצ'ק הזה שהייתי פה פעם הראשונה ונתתי לך. איזה צ'ק? אני חייבת לעשות גילוי נאות, אני גם אשתו של סער פדידה וגם הבת של איציק זליג. ליאן, יש לך כבר מושג למה סער לא שותף? כמו שאנחנו שומעים, האוהדים מאוד רוצים לדעת את זה, והאמת שגם יניב פה על קוצים. אני עוד לא יודעת, אבל אני מבטיחה לברר את זה מיד. הנה מציב. עובד, תגיד לי, אתה מוכן להחליף כמה מילים לגבי המשחק? לא. אתה יודע למה סער פדידה לא פתח? אני לא יודע. סליחה, חזי,
אתה מוכן? אני לא מתראיין, לא. צחי לוי, תגיד לי, סליחה, אני למה בעצם מתראיין לא רק הכנסת... אחרי המשחק, סליחה. אתה מתכוון להכניס את סער למחצית הבאה? טוקו, אתה ספגת את השער הראשון. כן, אני... mamá, saludos, te extraño mucho los ravioles, mamá y papá. רגע, מה אתה עושה? סער, תגיד לי, למה אתם לא משחקים? למה אתה לא משחק? כפרה, אני לא יכול עכשיו. רגע, אני חייבת את התגובה שלך. למה אתה לא משחק, סער? למה את חושבת? טוב, להחזיר את השידור לאופן? יש לך עוד דקה. מה אני אעשה? אני לא זוכר שום צ'ק. בואי תשתי משהו. אני לא רוצה לשתות. אתה לא זוכר מה קרה עם הצ'ק הזה? אולי בכל זאת משכת אותו? אני לא משכתי אותו. אולי את לא זוכרת כי את מבולבלת? אני לא מבולבלת, אני לא יכולה לשכוח דבר כזה שאני הפקדתי צ'ק של 5,000 שקל. עובדה. לא שכחתי. לא, אולי נפל לך מהכיס ברחוב, מישהו הרים אותו וזהו, יכול לא, אז להיות. הבאתי לך אותו ביד, אוסקר. אז מה את רוצה לומר, שאני משקר? למה אתה לא אומר לי את האמת? לפעמים אני יושב, ופתאום אני נזכר באלטלנה. אל תראו, הם האחים שלנו. אל תראו, אל ת... זה פרסה חדשה, אוסקר? כן, למה? זה גם עושה מסאז'ים, אה? עושה כל מיני דברים. זה בטח נורא יקר. לא כל כך. חבל שלא התייעצת איתי לפני, דוד שלי יכול לארגן לך הנחה ממש גדולה. איזה הנחה? לא יודעת, 7,000 שקלים. אין הנחה. אני קניתי את זה ב5,000, בלי טובות, בלי הנחות, ישר, הופלה, הופ. קנית את זה ב5,000? כן. איזה פדיחות אשתי. איך נתת לה לעשות? לא יודע. הלאה, שקט, היי! ראיתי אתכם על המגרש, שבו בשקט. שב. שבו, קיבינימט. שב. תגיד לי, שלייפר, למה מסרת ליעקב? יכולת לבעוט. אבל הוא היה פתוח. למה מסרת? מה זה? תתעוררו. מה אתה רוצה ממנו? לא יודע לעשות דברים אתה תירגע, שב בשקט, פדדה. אתה לא מאמן, אני פה מאמן. אתה רוצה להיות מאמן? סע לווינגייט. מה זה הגול הטיפשי הזה פה שאנחנו מקבלים בבית, אה? מה זה? חי צחי, הוא מהיר, הג'לאל. זה לא מעניין אותי מהיר. מה מהיר? זה לא מעניין אותי, תיקחו אותו, כל אחד שיקח את השחקן שלו. מהיר, לא מהיר. ואתה, טוקו, אתה רוצה להתחיל להתעורר? מה, אתה בלרינה? גאד דמת. כן, המפקד, כן. עוד פעם המפקד, כל הזמן המפקד. תום? סליחה, כן. היי, מי זו בבקשה? היי. תמשיך, אני לא אפריע לכם, אני צריכה את תום רגע. תומי. סליחה, מי אישר לך פה להיכנס? מה קורה פה, היי? לא, אני אלמנתו שלי זו גם זו. טוב עלי. שלום. מה זה מעניין אני צריכה אותי? את תומי לכמה דקות, בבקשה, 2 דקות. אני לא אפריע יותר. תומי. שנייה, אני צריך לסדר את זה. נו. אוי, אתם מריחים נפלא. רוצה לשבת? כן. יש משבר. לא, פשוט לא מכניסים אותנו ליציע מכובדים. טוב, אז אני לא חושב בעניין שאת כאן. הייתה פשלה, ושמו אותנו יחד עם כל העמך. עכשיו, לי זה לא מפריע, אבל מילי ממש סובלת, מילי שלך ממש סובלת. אז תבוא, תדבר איתם קצת, תגיד להם משהו. מה, עכשיו? נו, כן, תבוא, תדבר איתם, בואו. אני לא יכול לדבר, אני באמצע... נו, שלייפר, מה יהיה? סלח. אני לא הפרעתי לך, אז אל תפריע לי. קש. אוי, שלום. אתה יודע מה? אני לא מאמינה שעשית לי את זה, אוסקר. אני בכלל לא מכיר אותך בקושי. כן, עכשיו תום חושב שאני שקרנית. אני רציתי כורסה.
אז מה זה אשמתי אבל? וזה גם לא אשמתי שהוא לא רצה להביא לי כורסה. טוב, אז למה לא אמרת לו את האמת? למה את צועקת? אני לא צועקת. צועקת כל הזמן. צעירים צועקים? ואני עם הגב שלי, עם הכאבים, עם הלומבגו, ואין לי כורסה. אז קניתי כורסה. מה בסך הכל עשיתי? קניתי לעצמי כורסה. זה לא הכסף שלך. נכון. הכסף של הנכד שלי וזה כמו שלי. בסדר, אני אגיד לו את האמת. לא, זה לא. למה לא? לא, כי הוא ייקח לי את הכורסה. לא ייקח לך את הכורסה, אוסקר. הוא יחרים לי אותה, הוא ינעל אותה בחדר השלישי. הוא ינעל אותה. אל תעשי את זה. אל תגידי לו. זה בשבילי. טוב, בסדר, נו. אני לא אגיד לו, בסדר? אני לא אגיד לו. תודה. תודה. את מותק של ילדה. מותק. אני צריכה ללכת למזכירה. מותק. מיטלושקה, מה שלומך? מה נשמע? מה? את לא זוכרת אותי? טוב, אתה בגמזו, נפגשנו אצל במשרד של איציק. אני נורא שמחה שיצא לי לפגוש לך כאן, כי רציתי להציע לך איזה משהו עסקי. אם את רוצה לפנות אליי גברת, תפני אליי דרך המזכירה שלי, בסדר? תודה. אני פשוט רוצה להזכיר שהייתי אמורה להיות בארוחת ערב אצל הזליגים, וזה פשוט לא יצא. אמרתי לך, את צריכה לפנות דרך המשרד, תודה. אני יכול לדבר. חשבתי שאם אנחנו כבר כאן, אז... כאן זה החדר הלבשה, ואני מאמינה שאין לך אישור להיות פה. אני מקורבת, את יודעת ש... אין כניסה למקורבים, גברת. להתראות. ביי. עוד שנייה, אז אולי פשוט תתני לי את הטלפון שלך, או שאני... אני חשבתי שהסברתי את עצמי מקודם שאמרתי. אם את רוצה לפנות אליי, תפני אליי בדרכים המקובלות. תודה. תודה. היי. אוי, אתם נהדרים. אז להתראות. זה בסדר, אני הבנתי להתראות. להתראות, חמודה. ביי. אסקוזמואה. נו, מה עוד יהיה? שנייה, חמוד, עוד שנייה. שלייפר, מה יהיה? מה עם המקומות? סליחה? אני אמרתי משהו, לא? אני לא. איזה פרחה, משיקה לי. להתראות, תראו להם, נו. הם נהדרים, פשוט אתם כולכם, גם אתה נהדר. שלום. ביי חמוד. או שונטה. שמעתי שחזרת לצד עם הבת שלה. אין לי. נביא לך. סתם? טוב. מה זה, את רואה את המשחק? רק רציתי לראות את ליאן. איך היא הייתה? היא... בסדר, היא... אני מאמינה שהיא תשתפר. כמה? 1-0 לרעים. זה יחזור עצבני. יעצבן אותו בחזרה. יש לאכול. הנה החבר שלך. לא יאומן, יניב. ג'לאל סוחב את כל נצרת על הכתפיים. זה שחקן זה. שחקן בהחלט פוטנציאל אדיר, אבל השאלה היא, אתה באמת חושב שהוא יכול להגיע לרמות הגבוהות, וגבוהות זה אומר אירופה? תראה, מנצרת הוא לא יגיע לאירופה, אבל אם הוא יעבור קודם בקבוצה גדולה, לדעתי יש לו גם את האופי וגם את הכישרון לעשות את זה. ג'לאל, איזה שם. נראה לי שעוד תהיו ביחד. מי? את ודובי. ואם זה לא מספיק להם, אז אני לא יודע מה כן. ואיתך ועם אבא? מחכה שהוא יעזוב את הבית. לא נראה לי שזה יקרה. אני אשגע אותו עד שזה יקרה. גיהנום אני אעשה לו. למה שאת לא תעזבי? רוצה שאני אעזוב? לא, אני אומרת בשביל השקט הנפשי שלך. אני אומרת לך את כל המריבות האלה, הרי זה כבר כל כך הרבה זמן ככה. אם כל כך רע לך, פשוט תלכי, תזכירי דירה, יהיה לך שקט. אני אעזוב את הבית בשביל שהוא ימשכן אותו? לא. מספיק הקרבתי בשבילו. אני לא מוותרת על הבית הזה. זה יהיה גיהנום עכשיו בבית. יהיה גיהנום. מסכן אבא. מסכן? אל תרחמי עליו. תאמיני לי שאין מה לרחם עליו. תקראי לי כשיראו שוב את ליאני.
טוב, אני רק רציתי להגיד לכם שאני מאוד מאוכזבת מכם. תבינו, אם אנשים לא ייתנו פה את כל הלב ואת הנשמה שלהם במחצית השנייה, ולא יקרה פה איזשהו מהפך, אני אעשה חושבים קדימה. מי יישאר בקבוצה ומי לא יישאר בקבוצה. זה הכל, מי שיוכיח את עצמו הוא שיישאר. שמעתם? כולם שמעו? כן. כן. אוקיי. פדדה, תעלה לחימום. אתה נכנס למחצית השנייה. יאללה. אתה שאני אעלה? הלאה. ככה אמרתי, לא? אבל אתה לא הורדת אותי לספסל. היא הורידה אותי. שר, מה אתה רוצה? אם את רוצה שאני אעלה, רוצה שתגידי לי את. אתה רוצה שאני אבקש ממך? כן. אני מבקשת שתשחק, שר פדידה. אני בקו